תקשיבו חברים, אני הולך עם האחים שלי, הנה בן, הנה קליה. מכוערת, כמו אתה מאפתר. אז אנחנו הלכנו, פתאום האחות שלי אומרת, מה זה הארטיק הזה? אני לא מבין. פתאום אני רואה את הארטיק הזה. מסתבר את הארטיק הזה שכל הזמן האיש הזה עם הגומי אמר שהוא מחפש. זה באמת אמיתי. אם אתה רואה את הסרטון הזה, תרשום תגובה טובה. יאללה, אנחנו יכולים לקנות אותו. ניתן לכם אותו מול הפרצוף כדי שתקנו. סתם. אוקיי חברים, אנחנו קנינו את זה ואני עכשיו הולך לפתוח את זה איתכם. חכו שניונת. אז הנה הארטיק, אחות שלי הולכת לפתוח אותו רגע, תסתכלו. את תפתחי קצת ובן יפתח חצי. הנה בואו נראה לכם. אתה תפתחי את הכל. אני אתן את הביס הראשון. עכשיו זהו תביא לבן. רגע, אני רוצה רק להראות להם את הראשון. רגע, בן. וואי, זה בכלל לא נראה כמו התמונה, זה מכוערת, מכוערת תחה. תביא לי נורא נורא. תפתח, צלם אותי כאן. אבא, צלם אותנו רגע. תראה את העטיפה. אומייגאש, what the fuck is this? אומייגאש, זה בכלל לא דומה לתמונה. סתם, זה... אני יודע, סתם חרטה. בוא נראה את הבפנים. לא מאמין. איך? טעים ברמות. מאוד טעים. לא כל כרגיל. תן לבן. הנה, זה טעים בן? הוא שחור כמו כושי. אל תגיד, זה לא יפה להגיד את המילה. כן. עבדו עליי, אני שוקולד. אולי לא שווה לי לבזבז. אני יודע איזה ארטיק זה. אני קניתי אותו פעם אחת. זה ארטיק כזה, אני אראה לכם אותו. אז ככה הארטיק נראה. כמעט ציינו אותו. אבל זה סתם חרטה. אני גם יודע איזה ארטיק זה, אני עוד מעט אשים לכם את התמונה הזאת. לא, עוד מעט 5 שניות. 3, 2, 1. אוקיי, מסתבר שהארטיק הזה הוא דיבר לך על הארטיק אחר ואומר שאני החזקתי את הארטיק החדש, שזה בעצם זה. זה לא נכון, הוא בא אליי ואמר לי, הנה, אז ככה, אז יודע מה, יש לך מזל שגם אני אבא והביא לי את הארטיק החדש. והם אומרים גם שזה בעיה במדפסת. תראו, נכון זה נראה כמו אנטארקטיקה. סתם. אני חושב שאתה צריך ללכת אליו אחרי זה ולהגיד לו תודה רבה. תדע לך שזה לא מובן מאליו. נכון. אבא תגיד שלום. שלום. בן תגיד שלום. אני אומרת. תגיד שלום. תגיד שלום. שלום. תגידי שלום. תגידי. שלום. ביי ביי חבר'ה. חבר'ה יעשות 5, 4, 3, 2, 1.